יש עוד דבר שאנחנו גם כן אומרים אותו בתפילה, אומרים בתפילה בתחנון של שני וחמישי, אנחנו אומרים חוסה אדוני על עמך ואל תיתן נחלתך לחרפה למשול במגויים, למה יאמרו בעמים היה אלוהים? מה פירוש אל תיתן נחלתך לחרפה למשול במגויים? הכוונה על ארץ ישראל או על עם ישראל? כדי שלא נטעה, יש פסוק במגילת איכה, סוף מגילת איכה, ממש סוף מגילת איכה, כתוב שם ככה, זכור אדוני מהיה לנו, הביטה וראה את חרפתנו, נחלתנו נהפכה לזרים, בתנו לנוכרים. לעינינו השקוע מלאנו ממושך ומורת ממנו, שיש מציאות שבה יושבים נוכרים בארץ ישראל, שיש מציאות שבה יושבים זרים בארץ ישראל, זה חרפה. זכור השם היה לנו, הביטה הורת חרפתנו. זה חרפה. שיש נוכרים וזרים בארץ, זה חרפה. נחלתנו נהפכה לזרים. משתלטים לך על הנגב, משתלטים לך על הגליל. כוחנו בתנו לנוכרים. זה חרפה, על זה צריך לבכות. אנחנו מתפללים על זה כל יום השני וחמישי. ואתה אומר, ריבונו של עולם, חוסה השם על עמך. ואל תיתן נחלתך לחרפה, למשול במגויים. וזה חילול השם, למה יאמרו בעמים, היה אלוהם. למה? כי כתוב, השם מלך עולם ועד, עבדו גויים מארצו. ועל זה צריכים לבכות, בתשעה באב. על זה צריך לבכות בין המצרים. אלא צריך לבכות בידיים בתמוז. ברוך השם, אנחנו יושבים בירושלים, שמחים, אבל זה נשמח ביום העצמאות. עכשיו אנחנו צריכים לזכור על החסרונות. שהם עומדים וזורקים עלינו בלוקים ואבנים ויורים והורגים ורוצחים. אנחנו מתבלבלים, לא דו-קיום ובלבולים כאלה. על זה צריך לבכות. להתפלל לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יפקח את עינינו.